נו מה? מה? אז זה המצב? כן, מה, אין עם מי לדבר. תקשיב, זה נמשך יותר מדי זמן. בסך הכל כולנו אנשים שרוצים לחיות בשלום. מי זה כולם? עד לפני 100 שנה בכלל לא היה עם כזה. זה בכלל לא משנה אם הם ראו את עצמם כעם לפני 100 שנה, אם יש להם זכות היסטורית על האדמה, או מתוקף הכרזה כזו או אחרת. כרגע יש להם תודעה לאומית, ואנחנו בקונפליקט איתם שמפריע לנו בחיים. למה מפריע? דווקא בסדר לי. אני הולך לעבודה כל בוקר ומביא פרנסה לילדים, כולם בריאים, אנחנו מדינה משגשגת, הייטק פורח, יש לנו צבא ששומר עלינו. כן, אבל אתה שוכח 250,000 תושבים שלא יכולים ללכת לעבודה או לבית הספר כי נופלים סביבם טילים, ילדים שגדלים במצב של חרדה, חרם אקדמי וכלכלי, ומהעובדה שעוד גל טרור הוא רק שאלה של זמן, ושבדיוק כמו סבא שלך, אבא שלך וכמוך, גם הילדים שלך ילכו למלחמה, וכנראה גם הילדים שלהם. ככה אתה רוצה לחיות? ברור שלא, אבל מה אפשר לעשות? יצאנו מלבנון ומעזה והטרור ממשיך, זה המצב. דבר ראשון, אתה מבלבל בין מהלך חד צדדי, שלא במסגרת הסכם, לבין מסע ומתן שמלווה בתמיכה של העולם הערבי והעולם המערבי. אנחנו לא היחידים שיש להם אינטרס לסיים את הפיאסקו. דבר שני, להמשיך לקבל שזה המצב גם לא מפסיק את הטרור. אבל הנה, יש גדר הפרדה, יש כיפת ברזל, יש פתרונות. מה שהמדינה מספקת לנו בגדר הפרדה, כיפת ברזל או בחיסולים מהאוויר, זה חצי פתרונות. כי העימות ממשיך ושגרת החיים היא משובשת. המדינה לא מצליחה לספק ביטחון לאזרחים, שהוא הדבר הבסיסי שאמורה לספק. זה לא משנה איפה אתה גר, לא יכול להיות שלמעלה מעשור נופלים טילים על אזרחים, וכל ממשלה שעוברת מתחמקת מפתרון ממשי. אתה באמת חושב שהם יושבים על התחת כל היום במקום למצוא פתרונות? באמת נראה לך שהם כל כך אפאתיים לגבינו? לא, אני באמת מאמין שהם רוצים להגן עלינו ושהם משקיעים בכך משאבים. אבל כשאנחנו יושבים במקלט כל פעם מחדש, אומרים שהיינו רוצים לחיות אחרת, אבל מה אפשר לעשות, ומקבלים עלינו את רוע הגזרה, אנחנו נותנים להם להתחמק מהאחריות לספק לנו ביטחון אמיתי. אל תהיה תמים, אם נצא מיהודה ושומרון יבואו טילים גם משם, ואם נספח את השטחים לא תישאר מדינה כי מהר מאוד יהיה פה רוב ערבי. כשהמצב הקיים אומר המשך השליטה של צה"ל בגדה והסגר על עזה, שמבטיחים את המשך הטרור, המלחמות והדלגיטימציה בעולם. כשכל הפתרונות שהצענו לא יביאו סוף לשאיפה הפלסטינאית לעצמאות. יש פתרון שלישי, להגיע להסדר מדיני, הכולל הכרזה דו-צדדית על תום הסכסוך. הסדר המבטיח את המשך קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ואת ריבונותם של הפלסטינאים לשלוט בעצמם. זה פתרון שמציע לנו נתיב אפשרי לעתיד אופטימי, ומאפשר סוף למאבק. אבל כבר שנים שאנחנו מנסים להגיע להסדר, מוותרים על שטחים, והם לא מראים כוונה לשתף פעולה. גם ישראל לא מראה כוונה רצינית להגיע להסכם. למעשה, מאז הסכמי אוסלו, כמות הישראלים בשטחי יהודה ושומרון הוכפלה פי 3 במהלך כל ממשלות ישראל שהיו מאז. כך שבפועל, מה שהפלסטינאים רואים הוא שלישראל אין כוונה לעזוב את השטח. אנחנו צריכים לדרוש את הפסקת הבנייה בשטחים כצעד ראשון של כוונה כנה להגיע להסכם. חוץ מזה, שאנחנו ישראלים. המומחיות שלנו היא למצוא פתרונות למצבים בלתי אפשריים, ועוד לא חשבנו על כולם. אבל מה אני יכול לעשות? כרגע אתה חלק מקבוצה שמשלימה עם המצב כמו שהוא, ומסרבת להאמין שיש פתרון, והקבוצה הזו מובילה אותנו מדחי לדחי בנתיב אובדני. אתה יכול להיות חלק מקבוצה שמנסה להביא פתרון אחת ולתמיד. אתה יכול לחיות מציאות אחרת.